מוזר שפטו אותי למוות. ישבתי על כיסא חשמל, נפרדתי מהפרייבט. ויכולתי לפחות להחליף את הכיסאות. מי אומרים בדרך כלל משנה מקום, משנה מזל. היי אוי, אני שואל. היי אוי, אתם עונים. היי אוי, האם זה פר? היי אוי, ולא יודעים. אח שלי אסף בולים, לכן עבד בדואר. היה מחלק את המכתבים, קיבל אפילו תואר. יום אחד פקח הבחין שאסף גם מכתבים, והג'וב מיד מותר כי יש סוף לכל דבר. היי hey, אוי, אני שואל. היי אוי, אתם עונים. היי אוי, האם זה פר? היי אוי, אתם לא יודעים. זה בטלן שהתעצל לנוח, היה הולך לנמלה, חוזר בלי מצב רוח. הוא היה פחות טיפש, אז ודאי ידע שיש גם תוספת לפית גמרי את רחי אבך. היי אוי, אני שואל. היי אוי, אתם עונים. היי אוי, האם זה פר? היי אוי, ולא יודעים. סוף סוף לים, תוך שניות הוא נעלם. שניים קפצו אליו מיד, טוב, האם השניים מן האחד? היי אוי,